עכשיו לאבד את זה, זה נראה מאוד פשוט. החומר היחיד שהיא נעזרת בו זה מים, כדי שיהיה לך לפתוח את המעגל. חברים, אם אפשר טיפה להתקדם, עוד להתקדם קצת וללכת אחורה, כדי שיהיה מקום לכולם. טוב, היא תעשה מקסימום עוד אחד חברים, כדי שתוכלו לראות. שימו לב, היא עכשיו מתחילה להרים גובה, אוקיי? והיא תוריד, היא הגבילה את עצמה בגובה. ותדאג שיהיה הכל באותו עומדי. רואים של המידות, לראות שהיא באותו גודל. זאת אומרת שההיקף הוא היקף זהה וכולם. הגברת עובדת כאן 35 שנים. הנה היא תעשה עוד אחד חברים להחליף קצת. מי שמאחורה תסתכלו. תראה באיזה מיומנות היא עושה. 35 שנה. לא בטוחה. You should be very talented to do it. Like, She's very talented, yeah. זה איזה סימטריה. תסתכלו, יש לה פה את המידה, תסתכלו. יש לה פה את המידה, היא תביא את זה לגודל הרצוי, אוקיי? ואז היא לוקחת, יש לה את אמות מידה, לראות שהרוחב זה, יש לה רוחב זה לראות. היא התחילה לעשות את זה בגיל 15. 35 שנה עשה. 50. נשים תמיד בת 26. וואו. סיימה. והכל זה אותו דבר. היא עושה עכשיו סט. וואלה.